תמיד שרה, שמחה, מאושרת מאיך שאת. היית פה סייעת בגן, ממש קרוב לפה, בצהרון. אני זוכר איך היית מספרת לילדים בגן פרשת שבוע, משחקת איתם, עוזרת לאופירה ואתי, בכל מה שהם ביקשו. כל הילדים היו מחכים רק שתבואי, אתה עליזה בא. איך היית עולה כל יום שישי בכזאת טבעיות על הרכב שלי, פותחת הדלת ומתיישבת, ולאן נוסעים? נוסעים לבית שלך. מספרת לי בדרך מה סיפרת לילדים על פרשת שבוע. היית כל כך עליזה ושמחה. אני זוכר אותך הולכת בשביל המרכזי ושרה, כל היום הולכת ושרה. פעם האחרונה שראיתי אותך היה ביום של הבחירות, כל כך שמחתי לראות אותך, כל כך שמחתי ללבוש חולצה, קח מני חולצה ללבוש, וישבנו ודיברנו קצת. לפני חודש ביקשתי מכל ילדי גן הזית שכל כך